שלום לכם. האם שמתם לב שראש השנה זה יום שלא באמת בו נברא העולם? כולנו אומרים בתפילות של ראש השנה, היום הרת עולם. היום הרת עולם. היום שבו נברא העולם. היום לפני 5,772 שנה נברא העולם. אבל האמת, שאם נתבונן באמת, לא בראש השנה נברא העולם. העולם נברא, אתם יודעים מתי? בכ"ה באלול. 6 ימים קודם, כשבעצם ביום של ראש השנה עצמו נברא האדם. היום השישי הוא נזר הבריאה, ולכן אנחנו מתייחסים כאילו אז נברא העולם, כי התכלית של כל בריאת העולם הייתה האדם. אז כשאנחנו אומרים בראש השנה, היום הרת עולם, היום נברא העולם, הכוונה היא בעצם, באמת, לאדם. מה שקורה בראש השנה זה דבר מדהים. אנחנו יודעים שכולנו נידונים בו. בו יחליטו מי יחיה ומי ימות. מי בקיצו, מי לא בקיצו, מי במים ומי באש. למי תהיה פרנסה, כמה פרנסה, מה יהיה איתו, בריא, חלילה לא בריא. ופה אנחנו נכנסים לנקודה מאוד מעניינת, כשבעצם אנחנו עסוקים המון עם עצמנו. כולנו עסוקים ביראה, בפחד מהדין. מה יהיה איתי שנה הבאה? תהיה לי פרנסה, לא תהיה לי פרנסה. אני אהיה בריא, אני לא אהיה בריא. מה, איזה נחת, כמה נחת מילדים יהיו, איך תהיה הזוגיות שלי? מה אני אמצא, מה אני לא אמצא? איך אני אחיה? כמה אני אחיה? ומה שקורה זה שאנחנו כל כך הרבה עסוקים עם עצמנו, עם הפחד, אנחנו שוכחים מה באמת המטרה האמיתית של ראש השנה. מה התפקיד שלנו בראש השנה? התפקיד שלו, של הבורא, הוא באמת לדון אותנו, לשים במשפט, שמים אוזניים, שוקלים, בודקים כל אחד מה היה, מה איתו, מה יהיה איתו שנה הבאה. בורא עולם חדש, נותן לנו שנה חדשה עם חיים חדשים. זה התפקיד שלו. השאלה מה התפקיד שלנו? התפקיד שלנו, צופים יקרים, הוא האמת להמליך את בורא עולם. זה התפקיד שלנו בראש השנה. אנחנו כל כך הרבה מתעסקים עם הפחד מסביב, מהיראה, מהדין, שאנחנו שוכחים לגמרי מהתכלית האמיתית שלנו ביום הזה. משל למה הדבר דומה? לאדם שעומד לפני מלך, והמלך הגיע לעיר ואומר, כל מי שרוצה יכול לבוא, לבקש מה שהוא רוצה. ואנשים נכנסים, זה נדיר, במקום לבוא להמון של המלך, המלך מגיע ונותן לכל אחד הזדמנות לבקש מה שהוא רוצה. ואנשים מגיעים וכל אחד מבקש את הבקשה שלו, והנה נכנס אדם שהמלך כל כך מוצא חן, הוא מוצא חן בעיני המלך. והמלך כל כך מסתכל עליו ומתייחס ואומר לו, תשמע, מה אתה רוצה שאני אתן לך? יש לי בת, אני מחפש לחתן, מדבר אליך, זה מעניין אותך. אומר, אדוני המלך, יש לי איזה בית לשפץ ואין לי אישורים, ואני צריך, התחיל להיכנס איתו לבירוקרטיה, ביקש כמה בקשות קטנות. שהוא יוצא החוץ, אנשים אומרים לו, תגיד, לא שמת לב? מה המלך רמז לך? יש לו בת, יכולת להיות חתן של המלך. כל מה שרצית יכולת לבקש, היית מקבל. מה אתה מתעסק? אתה מתעסק בשיפוצים, בפיצה, בעבודה, בפרנסה, בבריאות. היה לך הכל. מי שחתן של המלך יש לו את הכל. אם אנחנו נצליח ליצור קשר אישי עם המלך, אני לדודי ודודי לי, אם אנחנו נצליח ליצור המלכה באמת אמיתית, ממילא את הכל נקבל. השאלה היא מהי המלאכה? איך באמת יוצרים קשר עם המלך? אבינו מלכנו, הוא גם אבא וגם מלך. מהי בעצם המלאכה? מה התפקיד שלנו בראש השנה? אמרנו זה להמליך את בורא עולם. כל שנה מחדש צריך להמליך את בורא עולם, לא בגלל שהוא צריך את זה, אלא בשביל שבדרך, בצורת ההמלכה, כשאנחנו ממליכים את בורא עולם, אנחנו יוצרים לו את החשק, את הרצון, את התשוקה, זה רצון. אצל הבורא יוצרים לו את הרצון לברוא עוד עולם לעוד שנה מחדש. כפי שאמרנו כבר פעם קודמת, העולם נברא כל שנה לשנה אחת. לפני 5,772 שנה, העולם נברא לכמה זמן? לשנה. ומאז כל שנה בראש השנה בורא עולם לעוד שנה מחדש. כשאנחנו נכנסים לבית כנסת ומתחילים להתפלל תפילות של ראש השנה, ומעוררים אצלו את הרצון העליון למלוך עוד שנה, הוא בא ואומר, אני בורא עולם לעוד שנה חדשה. אם אנחנו מבינים את העומק של ראש השנה, ובאמת נתבונן מה טמון ביום הזה, כל מה שיקרה שנה הבאה, שלום ומלחמה, חלילה רעב או סובה, כל הנקודות והאישיות שלנו בחיים שלנו, עם הילדים, פרנסה, נחת, כל מה שיהיה, הכל תלוי בראש השנה. אם ככה, הייתי מצפה שאנחנו נפתח את המחזור, ואנחנו נחפש שמה כל כמה דפים, דף חלק, כבקשתך, בקשות לשנה הבאה. תפתחו את המחזור, תראו שכמעט רוב התפילות, כמעט כל התפילות עוסקות בהמלכת הבורא.
וידע כל פעול אנחנו מבקשים כי אתה פעלתו. ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. ויאמר כל אשר נשמה באפו. שמעתם מה חשוב לנו? מה שחשוב לנו זה שההוא מאינדונזיה שמה. ההיפים מהג'ונגל מאפריקה. האנשים בכל העולם, ארצות הבלקן, יוגוסלבים, היפנים והסינים, כל אשר נשמה באפו, שיאמר שהשם אלוקי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. זה מה שמעניין אותי עכשיו, כל החיים שלי על כף המאזניים, הנחת שלי, הילדים שלי, הפרנסה שלי, העבודה שלי, הכל על כף המאזניים. ומה שמעניין אותי אז עכשיו שכל העולם יכירו ויודעו שיש מלך לעולם ושאתה מולך המשל לכל העולם. התשובה היא כן, זה מה שאמור לעניין אותי. וההמלכה של בורא עולם זה הדבר הכי חשוב. איך עושים את זה? למה זה כל כך חשוב? כי אם אנחנו נצליח להמליך אותו, ממילא ניצור איתו קשר. ואם אני נהיה חתן של המלך, יש לי כאן את הכל. מה התפקיד שלנו בהמלכה? איך ממליכים את בורא עולם? דבר ראשון צריך לדעת שההמלכה של הבורא היא לא רק אצלנו פה, בבית שלי, במדינה שלי, היא באמת על כל העולם. וכמה שההמלכה תהיה במקומות נמוכים יותר, ירודים יותר, גשמיים וארציים יותר, כך סימן שההמלכה הגיעה יותר רחוק. ניתן משל ממה שקורה, מי שראה פעם את האירועים שקורים בארמון המלכה באנגליה. אין עוד היום הרבה מלכים שיש שם טקסים כאלו. יש חתונה בבית המלכות, איזה טקס, איזה רוממות, איזה התרגשות. רואים שם מה נקרא מלכות מהי. מה זה מלכות? ושם אפשר לראות דבר מדהים. נדמיין לעצמנו שעושים טקס הכתרה למלכה, או חידוש הממלכה, או איזה חתונה. ושם כולם עומדים ומצדיעים, טופים, שטיח אדום, חצוצרות, כל הטקס מסביב, מלא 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 אנשים. אנשים עומדים שם כבר ימים, שבועות קודם, לתפוס מקום. ונכנסת המלכה וכולם משתתקים, רק החצוצרות, ופתאום צועק איזה איש כפרי, פשוט. אדם מגיע ככה מהכפר הנידח, באיזה מקום בבריטניה, בא וצועק, יחי המלך, יחי המלכה. מיד יבואו כולם יגידו לו, מה אתה צועק פה עכשיו? אתה לא רואה שכל תנועה משדרת מלכות? כולם עומדים ומתרגשים, כולם עומדים ומצדיעים, כל תנועה משדרת מלכות. אתה לא רואה את הדגלנים, את החצוצרנים, את כל הנשק, את כל הצבא מסביב, את כל הרוממות. אתה עומד וצועק פה עכשיו יחי המלך, אתה מחלל את הרגע. זה קורה כשבאמת אנחנו נמצאים בהכתרה של המלכה, של המלך שם בארמון. אבל מה יקרה אם חודש-חודשיים אחר כך, אותו מלך, אותה מלכה, ייסעו ליערות, קצת לצוד ציד, מלכים אוהבים לצוד ציד, ייסעו ליערות ופתאום הגיעו לאיזה מקום, מערה חשוכה, מקום באיזה אי בודד או ביער בג'ונגל, ששם לא נמצא אף אחד. ובתוך היער העבות, בעמקי הג'ונגל, הם יגיעו רק המלך וכמה שני עוזרים, ופתאום יצא משם איזה איש מערות, היפי, שנראה כולו כמו אנשים של פעם. יצא מתוך המערה ויראה את המלך ויאמר לו בהצדעה, יחי המלך. יגיד המלך, תגיד, איך אתה באמת מזהה אותי? איך אתה מזהה שאני מלך? איך אתה יודע שאני מלך? אומר לו, אדוני המלך, אני מכיר אותך. שם, אמרה כזו, הכרזה כזאת של יחי המלך, תשמח מאוד את המלך. למה? מכיוון ששם, במקום החשוך הזה, במקום הרחוק הזה, מקום הנידח הזה, כשגם פה, גם איש מערות היפי מהג'ונגל, גם הוא יודע שאני מלך. וואו, וואו, וואו. זו המלאכה עצומה. כשגם במקום הכי נמוך יודעים שאני מלך, זו התפשטות אדירה של המלכות. וזו הנקודה שמגיע גם אלינו. כשהמלאכים אומרים קדוש, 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 כששם כל צבא השמיים, מלאכים, חיות, צרפים, אופני הקודש, כולם מקדשים ומעריצים וממליכים את בורא עולם, שם אם אנחנו נעלה לשמיים ונצעק, יחי המלך, יבואו ויגידו לאדוני, שקט, שקט, אתם מחללים פה את קדושת הרגע. פה צריך לומר יחי המלך, פה כל המלאכים, פה כל תנועה אומרת מלכות. דווקא פה בעולם הזה, הנמוך, השפל, הירוד, כשפה יהודי, בתוך כל תאוות העולם, בתוך כל הבלגן והכאוס שקורה איתו, עם המשפחה שלו, והבעיות היומיומיות, והניסיונות, וההתמודדויות, והקשיים, כשפה יהודי יוצר פעם בשנה, נכנס לבית הכנסת, פותח מחזור ואומר, יחי המלך, אני ממליך מחדש את המלך. וואו, איזה נחת זה עושה לבורא עולם. אומר בורא עולם, אם אתם רוצים, ובאמת ממליכים אותי מחדש, אני בורא עולם לעוד שנה. ככה אנחנו מעוררים את הרצון העליון. יהי רצון מלפניך, הכוונה היא אנחנו מעוררים רצון אצל המלך העליון למלוך עוד שנה. זוהי המלאכה בפשוטה. מה באמת הדבר אומר לנו? איך אנחנו מבצעים את זה בפועל, חוץ מאשר להיכנס לבית כנסת ולצעוק יחי המלך?
בשביל להבין עומק של ההמלכה, איך אני ממליך את בורא עולם עליי, לא רק על כל העולם, כי יש אנשים שמוכנים להמליך אותו על ארצות הבלקן, על יוגוסלביה, על רוסיה, על כל העולם, חוץ מאשר עליי. צריך לזכור, ממליכים אותו על כל העולם, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, הוא מלך כל העולם, אבל גם עליי. בשביל זה ניכנס לסיפור אמיתי שאירע. ודאי הצופים מכירים, זוכרים את המלחמה העצומה שהייתה לנפוליאון, ששלט בצרפת, כשהוא בעצם נלחם ברוסים. והצד הרוסי היה יהודי שנקרא רבי שניאור זלמן מילדי, הידוע בכינויו בעל התניא. בעל התניא גר ברוסיה, צידד בצר הרוסי, ואפילו שלח חיילים שיעזרו לו במלחמה נגד נפוליאון הצרפתי. אחד מטובי המוחות, מגדולי התלמידים של בעל התניא, נשלח על ידו לעזור לצר הרוסי, נשלח לרגל אצל נפוליאון. הוא בזכות התושייה, ובזכות הכוח והעוצמה והמוח שהיו לו, מוח מבריק מאוד, הוא נכנס והתברג בתוך הצבא של נפוליאון, ולאט לאט נכנס לחיל המודיעין, לאנשים הקרובים אליו, ראו שיש לו ראש עצום, ראו יש לו ידע, ראו שהוא שולט בגבולות, יש לו תכסיסי מלחמה, ולאט לאט הוא נהיה מהיועצים הקרובים ביותר של נפוליאון. ושם נפוליאון רואה דבר מאוד מעניין. הוא שם לב שככל שהוא מנסה ליצור תקדימים, רעיונות, ככל שהוא מנסה להפתיע את הצד הרוסי, כך בכל מקום שהוא מגיע תמיד הרוסים מחכים לו. כל מיני תכסיסי מלחמה, כל מיני תרגילים, שהוא היה בטוח שהוא הולך להפתיע את הצר ניקולאי, ותמיד הרוסים מחכים לו בפינה. הוא הבין נפוליאון יום בהיר אחד שיש לו מתוך השורות שלו מרגל. תמיד ידעו שיש מרגלים, אבל הפעם הוא ידע את זה בוודאות. והוא החליט לעקוב ולנסות לחפש מי יכול להיות המרגל. היו לו כמה אופציות, והוא לא ידע לשים את האצבע ולומר מי המרגל. הוא חשד. ואז הוא החליט לעשות מעשה. הוא כינס יום אחד את כל הקודקוד, מטה הכללי, את כל הראשים הכי רציניים שהיו לו מסביבו בצבא, ואמר להם, אנחנו חייבים לשבת היום על המפות, למצוא איזשהו מוצא, איזושהי פרצה, כדי לתקוף את הרוסים, ופעם אחת ולתמיד לנצח אותם, להביס אותם. אני היום בערב מכנס לישיבה, אני לא אהיה שם, תשבו אתם על המפות, תשבו ותחשבו את תכסיסי מלחמה, הראשים הכי רציניים אצלו במטה, והוא לא אמר להם שהוא עומד להגיע. באמת, הם ישבו על המפות, היה שם מתח עצום, כולם רכונים, כל אחד מנסה להציע את הרעיונות שלו, ולפתע פתאום הדלת נפתחת בלי הודעה מוקדמת, נפוליאון הענק, האדיר, נכנס לחדר, וכולם הסתכלו אחורה, בקושי התעשתו, בקושי קלטו שפתאום הגיע נפוליאון האדיר, והוא נכנס וישירות צועד לכיוון היהודי החסיד הזה של בעל התניא, צעד לעברו כי הוא חשד שאולי הוא המרגל, הצביע עליו ואמר לו, תפסתי אותך, הנה, אתה המרגל. הוא מיד שם לו יד על הלב שלו. אז לא הייתה מכונת אמת. וכששמים למישהו יד על הלב, זה אומר לבדוק את הדופק, לספור את דפיקות הלב. אנחנו יודעים שדופק של תינוק הוא מאוד מאוד סדיר. ככל שהאדם גדל, הדופק שלו פחות סדיר. אבל עדיין 60, 70, 80 דפיקות לדקה, יש סטנדרט מסוים. כשאדם נמצא במתח, בפחד, בלחץ אטומי, כמו שהיה אותו חסיד שפתאום ברגע אחד היה אמור להתגלות, זה מה שנפוליאון קיווה, היה אמור הדופק שלו עכשיו לעלות ל-120, 150, כמו מכונת עירייה. נפוליאון שם את היד על הלב שלו וחיכה לראות מה יהיה הדופק. אותו חסיד, אותו יהודי הצליח להתברג לשורות של נפוליאון, הדופק שלו דפק כמו ליבו של תינוק. סדיר, תקין, רגוע. כשנפוליאון ראה את זה, אמר, טוב, כנראה שלא הוא המרגל. ואז הוא עבר הלאה וניסה לחפש את המרגלים האחרים. למרות שהוא חשב שהיהודי הזה הוא מרגל, בדרך כלל יהודים נאמנים למלך. אבל היה לו צד לחשוב, הוא חשב בכמה, ניסה אותם, לא הלך. הגיע ליהודי, חשב הנה הוא תופס אותו. אבל כשהדופק סדיר כל כך, דופק כמו ליבו של תינוק, הוא הבין שזה לא היהודי. ימים אחר כך, כשחזר אותו חסיד של בעל התניא חזרה לרוסיה, ושמעו ממנו את הסיפור, כל החסידים מסביב באו ושאלו אותו, תגיד לי, למדנו רבינו, איך אתה הצלחת במתח כזה, בלחץ כזה, בפחד כזה, מול אדם אדיר כמו נפוליאון, למרות שהיה נמוך קומה, אבל זה כוח שבורא עולם נותן למלכות פה, למלך פה, שנבין מה זה כוח של מלכות. היה נמוך קומה נפוליאון, אבל אנשים רעדו ממנו, כל מי שנכנס. גם השרים, גם האנשים שלו, גם ראשי הצבא, רעדו מפחד. איך אתה הצלחת
שהוא נכנס ומפתיע אותך, וצועק ואומר, אתה המרגל, וידעת שאתה באמת המרגל. איך הצלחת לשמור על דופק סדיר כזה, על רוגע כזה, על שלווה כזו, על שליטה פנימית כזו, על שליטה עצמית? אמר להם אותו חסיד, אני למדתי מהרבא שלי מבעל התניא דבר אחד. למדתי ממנו מה זה מלך. מלך זה ראשי תיבות של מוח, לב וכבד או כליות. כשאדם יש מלך, אותם אותיות גם יוצרים לי את המילה כלום, ואותם אותיות גם יוצרים לי את המילה למך. כשמוח שליט על הלב, אני הצלחתי להשליט מוח על הלב, ואחר כך הכליות יועצות לי מה לעשות, אז האדם יכול להיות בשליטה עצמית מוחלטת, ואז גם בשיא הפחד ובשיא הלחץ ובשיא המתח, הדופק שלי יהיה סדיר. כי אני באותו רגע למדתי ויישמתי, לא למדתי, באותו רגע יישמתי איך משליטים מוח על הלב. כשאדם הוא כלומניק, אז מישהו מרגיז אותו, מישהו מעצבן אותו, הוא מאבד שליטה, והוא כרגע עובד מהכליות, יעצות ואומר לו, תעשה משהו, תעליב אותו, תתעצבן, תרביץ, תשתולל. אדם משתולל, ואז פתאום לאט לאט הלב מבין מה הוא עשה, כלום, מתחיל מהכליות, כף, עובר ללב, הלב פתאום מתחיל להבין מה הוא עשה, ועד שהמוח קולט, וכבר לאחר מעשה הוא רק יכול להצטער. למך זה משהו כזה באמצע, זה לב, מוח, כליות. המלך הוא זה שקודם כל, למרות שמישהו מאוד עצבן אותו, מישהו מאוד הרגיז אותו, יש לו עכשיו פחד, לחץ אטומי, לא משנה איזה סיטואציה, שהיא מאוד מאוד מלחיצה, מאוד מאוד, הוא רוצה לפעול. אבל המוח בא ואומר לו, אתה מלך. למה אתה מלך? כי יש לי מלך מעליי. מה זה מלך? מלך פירושו של דבר אדם שהמוח שלו שולט על הלב, ואז הלב אומר לכליות מה לעשות. מלך זה אדם שיש מעליו מלך מלכי המלכים שאומר לו מה לעשות. וכשאדם יודע שיש מעליו מישהו בשמיים, כשיש מישהו חי וקיים ניצב מולו ואומר לו, אדוני, יש עליך מעליך מלך. אתה לא עושה מה שאתה רוצה, אתה לא לבד בעולם. זו נקרא שהוא בעצם ממליך עליו את הבורא. כשאדם מצליח למלוך על עצמו, ממילא הוא ממליך את הבורא. למה? כי יש מעליו מלך. כי יש מעליו מישהו, יש תורה שאומרת לו מה לעשות. ממילא הוא יכול להמליך על עצמו את כל העולם. תשאלו אותי, רגע. לפני רגע דיברנו שאנחנו צריכים להמליך את הבורא על כל העולם. עכשיו אתה אומר לי שבעצם המטרה היא להמליך את הבורא רק עליי. אז אם אני אצליח וכולי היי והולי, נצליח להמליך את הבורא עליי, נצליח לשלוט בעצמי, להשליט מוח על הלב, איך אני בזה אצליח להמליך את הבורא על כל העולם? על כך התשובה בסיפור הקצר הבא. אבא מגיע הביתה, והוא לחוץ אחרי יום עמוס של עבודה. הוא ביזנס, אדם שיש לו המון עסקים, הוא מגיע הביתה, היה לו כמה טלפונים, הוא חייב לרשום על הדף, על הפתק שיש לו, לסכם כמה דברים, אחרת הוא ישכח, חובות, כל מיני דברים שהצטברו לו במשך הנסיעה עד הבית, הוא צריך את הרבע שעה של שקט. אבל כשהוא מגיע הביתה, הילדים לא ראו אותו כל היום, הם מתנפלים עליו. אבא בוא תראה, בוא רגע, הוא בעיקר ילד בכיתה ד' שרוצה להראות לו ציונים, רוצה להראות לו דברים, אבא בוא, סוחב אותו. אומר האבא לילד, שנייה אחת חמוד שלי, אני צריך כמה דקות לרשום פה משהו, אבל הילד בשלו, הוא לא מבין מה האבא רוצה, הוא יודע שהאבא, הוא צריך את האבא. מה עושה האבא? הוא יודע שהילד עכשיו התחיל ללמוד גיאוגרפיה, הוא התחיל ללמוד על הגלובוס, על כדור העולם, כדור הארץ. הוא לוקח איזה גזיר עיתון, בעיתון הזה יש את הגלובוס, קורע אותו לחתיכות שוות, ואומר לילד, תראה, אם אתה תצליח עכשיו לסדר את כל הגלובוס, כמו פאזל, איזה מדינה פה, איפה ברזיל, איפה אסיה, אתה תסדר את כל העולם, ואז אני מיד מתפנה אליך. אומר, עכשיו חשב לעצמו, אבל רק עכשיו הוא התחיל כיתה, רק עכשיו הוא התחיל ללמוד גיאוגרפיה, עד שייקח לו לפחות חצי שעה, יש לי עכשיו חצי שעה שקט. לא עוברות 3 דקות, פתאום הילד חוזר ואומר, אבא, תראה, בבקשה, השלמתי את כל הפאזל. אבא נדהם. הוא אומר, בוא'נה, חמוד שלי, אני לא ידעתי להעריך אותך נכונה. 3 דקות סידרת את כל הגלובוס בפאזל? אתה לא צריך להיות בכיתה ד', צריכים להקפיץ אותך כיתה ה' וב', איך עשית את זה כל כך מהר? אומר הילד לאבא, אבא תראה, תהפוך את הדף, תראה מה נמצא מאחורי הדף. מאחורי הדף יש פרצוף של בן אדם, 2 עיניים, אף, פה, אוזניים, פשוט מאוד, לא סידרתי את הגלובוס, סידרתי את הדף השני מאחורה, ומאחורה יש פנים של בן אדם. האדם הוא עולם קטן. ברגע שאנחנו נמליך את הבורא עלינו, על האדם שבנו, ממילא נמליך אותו על כל העולם. האדם הוא גלובוס קטן. רק נהפוך את זה הצידה, ואז אנחנו נראה שברגע שנצליח להמליך את הבורא עלינו, ממילא נצליח להמליך את הבורא על כל העולם כולו, ונזכה באמת להמלכה, לקשר אישי עם המלך. והמלך, כשיוצרים איתו קשר אמיתי, אישי, אז זה לא כמו בגץ, לא כמו שאותו שופטים שהם מחויבים לחוק. מלך פורץ גדר, מלך יכול לתת חנינה למי שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, איך שהוא רוצה. ברגע שנמליך את הבורא עלינו, הוא ישב בדין, הוא ידין אותנו,
ואז בעזרת השם נזכה לשנה טובה ומתוקה, לכל הטוב שצפון לנו, ובורא עולם רוצה להשפיע עלינו, ונזכה לכתיבה וחתימה טובה, וכולנו ביחד נראה שנה טובה.